מועדים בשיחה, כמו חמיה, רחם, שמואל, מה רבייתם של הבניינים פה? יש דבר מיוחד בחג סוכות. חג סוכות, עליו נאמר בתורה ושמחת בחגיך. זה שונה משאר החגים שעליהם לא נאמר, ורק לומדים את זה מגזירת הכתוב. לומדים את זה שכמו שכתוב ושמחת בחגיך, כמו שכתוב ושמחת בחגיך בסוכות, ככה צריך ללמוד מזה גם לפסח, גם לשבועות. אבל באמת, עיקר ההלכה, עיקר הציווי, נאמר על חג הסוכות. עכשיו יש שאלה, למה על השאלה הזאת מי שעונה לי מקבל 100 שקל? ואם זה ידעו, סיבוב שני 200 שקל. עכשיו סיבוב ראשון, עונה לי, למה בתורה נאמר ושמחת בחגיך רק על חג הסוכות ולא על חג פסח ולא על חג שבועות? תשובה מלאה, למה נאמר דווקא על חג סוכות? כן, רגע. יפה, אבל פסח. יפה, אלו, אז אם כן, אז למה צריך להגיד ושמחת בחגיך? תשמח גם לי, בלי ציווי. למה נאמר ציווי מפורש? רק בסוכות. לפי מה שאתה אומר, הפוך, לא צריך להגיד לנו, אנחנו נהיה מבסוטים ככה. הרב, 200 שקל. לך, הרב, תעריף 2, 200 שקל. אם אתה אומר, למה נאמר ושמחת בחגיך דווקא על חג סוכות? כי הסוכה מצערת. בסוכה ואתה מקבל את הדוח בלתי. למה? בפסח לא מצער? כי בבטן של המצות, והשם מרחם, כל הכפרת עוונות, אתה אחד אומר לי, אני שבוע לפני כבר מפסיק לאכול גם חמץ וגם מצה. אשתו שמה אותו, הפכה אותו לקרובן פסח. למה נאמר? דווקא על חג סוכות, מה? כי ישנים בסוכות. בשאר החגים אנחנו עומדים מלימוד, מאיזה קל וחומר, מאיזה... פה אדם מאוד ירא מהעבירות שבידו, אתה אומר תלויים בעומס. הרב? זה מ' וס' שבלוחות, זה ניסיון. אמרתי לו, דפוק מחר, אמרתי. מ' וס' שבלוחות. בסדר, זה נשאיר אתכם בשאלה. אבל אנחנו נגיד כבר תורה שנותנים פה למעמד הסיום. הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קי"ח, שכל אדם שמשתתף בסיום מסכת, ככה מסביר המהרש"א של דברי הגמרא, נחשב גם כאילו הוא סיים, ומסביר הגאון מווילנה, שבעצם אותיות הסיום, גם האותיות העגליות וגם האותיות המסתרות, הם אותו דבר. סיום, ס', מ' וכ', י' ו' ד', זה אותו דבר. מ', גם האותיות הגלויות, גם האותיות המסתרות, ו', זה אותו דבר. זאת אומרת, גם המסיים, גם מי שלא מסיים. אבל מה? יש אנשים שמעדיפים להישאר רק באותיות הנסתרות. הם לא רוצים להיות באותיות הגלויות. נכון הרב, יש אנשים כאלה. לכן באה התורה ואומרת, בשעה שאתה בא ואתה שמח בשמחה של מצווה, ושמחת בחגיך. האם אפשר לשמוח רק בלב? אפשר לשמוח רק בלב? אני אומר לך, אני שמח בלב. אתה אומר לו, אבל למה החיוך שלך פה? למה שאתה אין את החיוך הפוך? תודה רבה. נכון.
אתם תבינו למה אין כזה דבר שמחה רק בלב, כמו שאין דתי בלב. מה זה דתי בלב? או שאתה שומר או שאתה לא שומר. השמחה צריכה להיות גם כלפי חוץ, וזה בעצם תכלית של סיום מסכת, שבאים לשמחים כלפי חוץ ומראים כמה אנחנו שמחים בשמחת התורה, כמה אנחנו מכבדים את התורה. אחד אמר לי אשתו, אני אוהב אותך בלב, תכין לי כוס קפה, אני אוהב אותך בלב, תביא לי תכשיט בלב. העיקר הלב. ואז יום אחד הוא היה צריך לבין כל מיני דברים, היא אמרה לו, שכחתי את הלב בבית. אין לב. אם אדם הוא לוקח את הלב שלו ומעמיד אותו במצב כזה שרק הלב כל הזמן ללא פעולות ומעשים, אז בעצם בסוף הוא נשאר בלי מעשים ובלי לב. וזה מה שכותב ספר החינוך, אחר הפעולות נמשכים הלבבות. אחר הפעולות, לכן אדם שרוצה באמת דבר גדול להראות לקדוש ברוך הוא, להראות לעצמו, להראות לילדים כמה אנחנו שמחים בכל סיטואציה של מצווה, יבוא ויעשה מסיבה גדולה עם כל הכאב ראש, עם כל הבלגן, עם כל העניינים. למה? כי אם הוא למשל היה זוכה בלוטו, ודאי היה עושה מסיבה או מסיבונת, משהו. אומר השבט מוסר, אם למשל אדם חייב לך כסף, מי שילבה ממך 200 שקל, אתה רושם או לא רושם? כותבי מנוח ליבך, איזה רושם, חוקק, כמו מצבה, חוקק. למה? 200 שקל. אומר, ואם פתאום יש לך איזה מצווה, יש לך איזה חידוש, ואתה לא כותב אותו, סימן שהתורה שלך שווה פחות מ-200 שקל. פחות, אבל יש אנשים קמצנים. מספרים, היה פעם שתי אנשים, פרסים ותימנים, אבל רק גויים, רק גויים. אומרים שהתימנים עבדו על כולם שהפרסים הם קמצנים. זה אומר אחד, פרסי ותימני שתי אמת. עלו לשמיים. הפרסי מגיע אליו המלאך, אומר לו, אדוני, אני לוקח, זהו, סיימת את החיים. אומר לו, תעשה הנחה, אני אתן לך משהו, 100 שקל, תשחרר אותי. אמר לו, אין, מתווכח איתו 100 שקל. בסוף אמר לו המלאך, אתה יודע מה, תביא 100, מחזיר אותו. הוא מתעורר בבית חולים, שואל אותו הרופא, תגיד לי, מה עם התימני? אומר, הוא עדיין מתווכח שם עם המלאך על 50. רוצה שיחזירו אותו בעד 50. זה אדם שממונו חביב עליו יותר מגופו. כך אומרת הגמרא, זה יותר מגופו, מתווכח שם על 50. וזה בעצם התכלית. אז הדבר הגדול הוא שאדם בא ומוציא מממונו, ומראה בזה שהוא מוציא מממונו, בא, בונה סוכה, עושה אירוע כמו פה, מנה ראשונה, מנה שנייה, מוזיקה, שמחת בית השואבה, בעצם הוא מראה בזה כמה ממונו לא חביב עליו יותר מהתורה. הנה בשר ודגים ועופות ופינוקים. ואורז. וכל טוב. זה בעצם אדם מראה כמה חשוב חביבות התורה, וכמה חשובה מצוות ושמחת בחגיך. זה בעצם הדבר שפעם מישהו רצה להגדיר. אמר, מה אצל כל החגים של כל היהודים? רצו להרוג אותנו, לא הצליחו, בואו נאכל. אבל זה מחשבה של אדם שרחוק מתורה ומצוות. רצו להרוג אותנו, זהו, בואו נו, קדימה אוכל, בדיוק. אבל המחשבה הפשוטה, העמוקה בזה בעצם, שאנחנו, הגוף שלנו עכור. אם הוא לא יקבל את הדלק, הוא לא יהיה שמח. לכן אומרת הגמרא, שאין אדם, במה אדם שמח? בבשר ויין. ואשתו? אדם חייב לשמח את אשתו במה? בתכשיטים. לא מספיק שייתן לה דולרים. אדם שמח אותה בתכשיטים, לא מספיק. תן לה דולרים. יש אדם נותן לאשתו 1,000 שקל, קחי תקני לעצמך. לא יוצא ידי חובה. תכשיטים. ולילדים, ממתקים. למה? על ידי זה שאתה תניע את הגוף, תניע את החומר, גם על ידי זה הוא לא יפריע לנשמה לשמוח. כי יש אנשים, הוא שמח רק בנשמה, הוא לא שמח בגוף. מה עושים? אין בעיה, אל תעשה דיאטה בכל החג, תבוא ותיתן ותאכל ותשתה ותהנה. ועל ידי זה שאתה תאכל ותשתה ותהנה, הגוף יקבל את שלו, ועל ידי זה שהגוף יקבל את שלו, גם הנשמה תוכל לשמוח. ברכותינו למשפחה המארחת, משפחת שמואל היקרה, ולרב המסיים, הרב משה שמואל שליטה, המסיים, ברכותינו אליו, שיזכה הלאה והלאה לעלות במעלות התורה ולסיים מסכתות וספרים אחרים ולסיימם.
ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, להגדיל תורה ולהאדירה, באושר ובאושר. אמן כן יהי רצון. תודה רבה לרב המצלם, רבי דוד. אברהם ל... תגיד בכבוד הרב משה שמואל, נזמין. אתה רוצה אני אביא לך מכשיר כזה? אני אביא לך מכשיר כזה? בכבוד הרב משה. בכבוד. רבותיי, יוסף, תשים לו, יוסף, תביא לו את הרמקול. שישמעו, תזכה אותם, מה הבעיה? תזכה כל מי שישמע, שכנים. רבותיי, זה עיקר המסיבה, זה הסיום. שתי דקות שקט, אחר כך תחגגו. תניה רבי נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד. בשנים ורעננים יהיו, חזק וברוך. אמן. באנו לזרענו. אין לי קור אותו. יש מניין? חזק וברוך. אלו שאין להם כיפה שישימו שרוול על הראש, אפשר לענות ככה, אמן. או מפית, לא משנה. או מפית, או תפוח אדמה. יאללה, ביי.
בכבוד. תן לו את הרמקול, יוסף. אמן. אמן. יש אמר רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה. אמן. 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 חזק וברוך. חזק וברוך. יש פה גם בנות, זה הבעיה. אמן.